שאלה 2 ממבחן. גוף שמסתו 2 קילוגרם מקבל מהירות התחלתית V0, לא ציינתי כאן, במורד מישור משופע, שהיא שווה ל2 מטר לשנייה. אורך של המישור המשופע הוא 1.2 מטר, זה מישור המשופע. גם במישור המשופע וגם במישור אופקי יש אותו מקדם חיכוך מיו, סטטי וקינטי אותו דבר. אז גוף מקבל כאן מהירות התחלתית, יורד במורד מישור משופע, עובר ללא הפרעה למישור אופקי, ואחרי מרחק X נעצר. המטרה שלנו למצוא את המרחק X שבו גוף יעצר. ממה מתחילים? מתחילים כל השאלות האלה, אם יש כוח משתנה, אפשר לעשות או דרך קינמטיקה, יש כוח קבוע, אפשר לעשות או דרך קינמטיקה או דרך אנרגיה, אני עושה את זה דרך אנרגיה. אז ממה מתחילים? מתחילים ממשפט עבודה של כוחות לא משמרים. עבודה של כוחות לא משמרים, עבודה של כוחות לא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. איפה יש לנו איזה אנרגיה? אז בנקודה A, אם אני אתחיל מנקודה A, בנקודה A יש לנו גם אנרגיה פוטנציאלית כובדית, שהיא שווה MGHA, כמובן בהנחה שהקו המקווקו הזה נבחר כמישור ייחוס. ועוד יש לנו שם אנרגיה קינטית, MVA בריבוע חלקי 2. אני עובר ישר לנקודה C, כי אני צריך לדעת איפה נמצאת נקודה C, לכן אני מדלג על נקודה B. בנקודה C, נקודה פסיק, בנקודה C, איזה אנרגיה שלנו? אין אנרגיה פוטנציאלית כובדית כי הוא נמצא במישור ייחוס, וגם אין אנרגיה קינטית כי גוף נעצר, אז האנרגיה כוללת בנקודה C שווה ל-0. ואז אני יכול לכתוב שעבודה של כוחות לא משמרים, עבודה של כוחות לא משמרים, שווה לאנרגיה סופית 0, מינוס בסוגריים MGHA, פלוס MVA בריבוע חלקי 2. אז מה זה עבודה של כוחות למשמרים? אלו כוחות פועלים על הגוף במהלך תנועתו. נתחיל מסימון כוחות. אלו גופים פועלים על הגוף במישור משופע. גוף אחד זה כדור הארץ שהוא מפעיל כוח MG שהוא כלפי מטה. כוח נוסף זה כוח נורמל שמפעיל המשטח. ואם גוף יורד במורד מישור משופע, יש לנו גם כוח היכוך נגד כיוון התנועה, כוח היכוך קינטי. כאשר גוף עובר, אני אכתוב את זה כוח היכוך קינטי 1. כאשר גוף עובר למישור אופקי, הכוחות שפועלים עליו, בואו נצייר אותו במישור אופקי, אם גוף נמצא במישור אופקי, אז כוחות שפועלים עליו, זה אותו כוח MG שהוא כלפי מטה, הוא לא השתנה, כוח נורמל כלפי מעלה שהוא כן השתנה זה גודל אחר, וכוח היכוך בכיוון הזה זה כוח היכוך קינטי 2, כי זה לא אותו כוח היכוך קינטי. טוב, נתחיל. אז מה זה, מה כל אחד מהם? כדי למצוא, אני צריך למצוא, כדי למצוא את המרחק C, אני צריך לבטא קודם כל את העבודה של כוח היכוך. עבודה של כוחות למשמרים. מתוך שלושת הכוחות האלה, כוח נורמל, כוח MG וכוח היכוך קינטי, רק שני כוחות הם לא כוחות משמרים. MG הוא כוח משמר, לכן אני לא מתייחס אליו. לכן, אני יכול להגיד שעבודה של כוח הנורמל וכוח היכוך קינטי בשלב הזה, ועוד נורמל וכוח היכוך קינטי בשלב הזה, סכום העבודות האלה זה עבודה של כוחות לא משמרים. אבל כוח נורמל בשני המצבים הוא מונח לכיוון התנועה, לכן עבודה שלו שווה ל-0. אז בעצם עבודה של כוחות לא משמרים זה עבודה של כוח היכוך במישור משופע ועבודה של כוח היכוך במישור אופקי. אז כרגע אני רוצה לקבל ביטויים לעבודות של כוח היכוך. כוח היכוך בשני המצבים האלה הוא כוח קבוע. אם זה כוח קבוע, אז אני יכול להשתמש בנוסחה של עבודה של כוח קבוע. עבודה של כוח קבוע מדף נוסחאות היא שווה לכוח כפול העתק וכפול קוסינוס זווית בין כוח והעתק. בואו נראה, במישור משופע. מה אנחנו יודעים על כוח היכוך? כוח היכוך, אנחנו יודעים שכוח היכוך, כוח היכוך קינטי כלשהו שווה למיו קינטי כפול כוח נורמל.
למה שווה כוח נורמל במישור משופע? אם אני אבחר, מערכת צירים בצורה כזאת, איך אני יכול לעשות את זה עם איזשהו צבע? טוב, נעשה איזשהו צבע. זה ציר Y שלי, וציר X הוא מקביל למישור משופע. זה ציר X. לכן, אם זווית הזאת אלפא מה שסימנתי, גם זווית הזאת תהיה זווית אלפא. אני לא אוכיח את זה עכשיו. לכן, אני יכול להגיד ש-N מינוס MG קוסינוס אלפא שווה ל-0. אז אני אכתוב בצד. אני יודע ש... נקודה פסיק, n מינוס mg קוסינוס אלפא שווה ל-0, מפה נובע ש-n שווה mg כפול קוסינוס אלפא. ואז כוח היקוך קינטי במישור משופע, f קינטי 1, שווה ל-mu mg קוסינוס אלפא. זה רק כוח היקוך עצמו. והמטרה שלי למצוא עבודה של כוח היקוך. אז את הכוח עצמו אני חייב להכפיל בדלטה X, שזה אורך של מישור משופע, ובקוסינוס זווית בין F ודלטה X. אז מה אני מקבל? אני מקבל דבר כזה, שעבודה, לא זה, עבודה של כוח היקוך קינטי 1, היא שווה לכוח היקוך עצמו, שזה מיו mg קוסינוס אלפא, כפול L, שזה אורך של מישור משופע, וכפול קוסינוס 180 מעלות, שזאת זווית בין כוח היקוך וכיוון התנועה. קוסינוס 180 שווה למינוס 1. ואז אנחנו מקבלים שעבודה של כוח היקוך קינטי 1 במישור המשופע, שווה למינוס מיו mg קוסינוס אלפא כפול L. מה קורה במישור אופקי? במישור אופקי הכוח הוא גם קבוע, רק ששם כוח נורמל שווה ל-MG. בואו נוסיף את זה. כאן זה מישור משופע. כאן מדובר על מישור משופע. וכרגע אני עובר למישור אופקי. אופקי. במישור האופקי, כוח נורמל הוא נורמל מינוס mg שווה ל-0, מפה נובע שנורמל שווה ל-mg, לכן כוח היקוך קינטי 2, רק כוח, שווה ל-mu n שווה ל-mu mg. ואז עבודה של כוח היקוך 2 במישור האופקי היא שווה כוח היקוך עצמו מיו mg כפול אורך, זה x שאני מחפש, העתק, וכפול קוסינוס 180 מעלות, כי כוח היקוך נגד כיוון התנועה, הדבר הזה שווה למינוס 1. זהו, אז יש לי שני ביטויים. יש לי ביטוי לעבודה של כוח היקוך 1 במישור משופע, ועבודה של כוח היקוך 2 במישור אופקי. ואז אני חוזר למשוואה הראשונה שכתבתי, שעבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית. אז מהי עבודה של כוחות לא משמרים? זה סכום עבודות של כוח היקוך בשני המצבים. טוב, אני מתקרב לסוף של הדף. ככה. אני ארשום את הביטוי עצמו. אז, עבודה של כוח היקוך בשלב ראשון, מינוס מיו mg קוסינוס אלפא כפול L, ועוד מינוס מיו mg כפול X, זה כוח היקוך 2, זה שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. אנרגיה מכנית כוללת היא 0, מינוס אנרגיה מכנית כוללת, זה סופית, התחלתית, זה היה MGHA פלוס MVA בריבוע חלקי 2. הגענו למשוואה של משפט עבודה, של עבודה של כוחות לא משמרים. הנה
העתקתי את המשוואה מעמוד הקודם, כרגע אנחנו ממשיכים בפתרון של המשוואה הזאת. מה אני צריך למצוא כאן? אני צריך למצוא את ה-X, זו שאלה של סעיף הראשון. אז בואו נבדוק מה ידוע לנו. מיו ידוע לנו, מסה ידוע, G ידוע, זווית אלפא ידוע, L ידוע, מיו כבר דיברנו, מסה כן. HA לא ידוע. וכל השאר כן ידוע. לכן, כדי לפתור את המשוואה, אני צריך למצוא... סעיף ב'. בסעיף ב', המישור אופקי הופך למשטח חלק, כלומר אין חיכוך, ובמרחק של 2 מטר מסוף של המישור המשופע מוצב קפיץ שהקבוע הקפיץ שלו זה 20 ניוטון למטר. צריך לדעת, הגוף מתחיל מאותם תנאים כמו בשאלה הקודמת, כמו בסעיף הקודם, צריך לדעת מהי התקפצות המינימלית, המקסימלית של הקפיץ. בדיוק באותה דרך, עבודה של כוחות הלא משמרים שווה לשינוי באנרגיה כוללת. מה זה אנרגיה כוללת? כאשר משקולת תיבה פוגעת בקפיץ, הקפיץ מתכווץ, נניח שהוא מגיע למצב כזה, החלק הזה זה דלטה L שאני מחפש. מה זה קיבוץ מקסימלי? בקיבוץ מקסימלי גוף נעצר. לכן, אנרגיה קינטית, אני אסמן נקודה A, נקודת ההתחלה, ונקודה, אני אשאיר אותם אותיות, זה יהיה B, וזה הנקודה הזאת תהיה נקודה C. שוב, אין צורך לעבוד, לחשב דרך נקודה B, למרות שזה אפשרי עדיין, וגם בעזרת, כאן אי אפשר לפתור את זה בעזרת קינמטיקה, כמו בסעיף הקודם, כי כוח אלסטי, כוח של קפיץ הוא כוח משתנה, הקינמטיקה לא עובדת, רק אנרגיה. אוקיי, אז אני אעזר במה שאנחנו אמרנו. עבודה של כוחות לא משמרים כאן זה רק... עבודה של כוחות לא משמרים, זה רק עבודה של כוח חיכוך בחלק הראשון, והיא שווה, כמו שאנחנו כבר קיבלנו, מינוס מיו אם ג'י קוסינוס אלפא כפול אל. אז עבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה כוללת. בנקודה A, אנרגיה כוללת, כמו שמצאנו בסעיף הקודם, זה היה אם ג'י אל סינוס אלפא ועוד mva בריבוע חלקי 2 נקודה פסיק. בנקודה b כרגע אנרגיה לא שווה ל-0 כי יש קפיץ, אז יש בנקודה b רק אנרגיה פוטנציאלית אלסטית k דלטה l בריבוע חלקי 2, ועבודה של כוחות לא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית. אז אנחנו משהו השתבש לי כאן עם הכיוונים, עם המקומות. אז אנחנו מקבלים דבר כזה. עבודה של כוחות לא משמרים, מינוס מיו אם ג'י קוסינוס אלפא כפול אל, שווה אנרגיה כוללת סופית, K דלטה אל בריבוע חלקי 2, מינוס אנרגיה כוללת התחלתית, זה אם ג'י אל סינוס אלפא, פלוס mva בריבוע חלקי 2. בכל המשוואה הזאת יש לי רק נעלם אחד דלטה L, שאנחנו יכולים לבודד אותו. אני לא עושה את המתמטיקה, אני חושב שזה די מובן. עוברים לסעיף הבא, סעיף הבא ג'. במידה ונקנה לגוף מהירות של 2 מטר לשנייה, כלפי במעלה במישור, האם ההתכווצות הקפיץ תהיה גדולה יותר, קטנה יותר, או לא תשתנה. אילו לא היה חיכוך, אז לא היה משתנה שום דבר. אבל בגלל שבמישור המשופע יש לנו חיכוך, בחלק הזה, רגע, כאן יש לנו חיכוך, כלומר המהירות הולכת וקטנה, יחסית למה שהייתה, אילו לא היה חיכוך. אז אם גוף מקבל מהירות התחלתית כלפי מעלה, אז הוא עובר מרחק גדול יותר במשטח עם חיכוך ומאבד יותר אנרגיה. כלומר, אם גוף
מקבל מהירות התחלתית כלפי מעלה, שהוא חוזר לפה, המהירות שלו תהיה כבר קטנה יותר משתי מטר לשנייה, ואז המהירות בנקודה B בהתאם תהיה קטנה יותר, ואז ההתכווצות תהיה קטנה יותר. וסעיף ד' מהי עבודת הנורמל במהלך התנועה, כוח נורמל מאונח לכיוון התנועה גם במישור משופע, גם במישור האופקי, לכן עבודה שלו שווה ל-0.